I'll probably still be here. Still strong. When you see me holler when I'm about 11 years old, I'm a shout, I'm still here. I'm still. תוך דקות תיכנס לתוקפה הפסקת האש, ואנו מצפים כי תכובד. הטלנו על צה"ל להשיג את המטרות הבאות: חיזוק ההרתעה וצמצום משמעותי של שיגורי מסלול מסלול, פגיעה קשה בחמאס ובארגוני הטרור ובמאמץ ההתעצמות שלהם, צמצום הפגיעה בעורף שלנו, מקסימום פגיעה בחמאס ובארגוני הטרור ומינימום פגיעה באזרחים פלסטינאים, מוכנות להרחבת הפעולה ככל שידרש. המטרות